הלאה חברים, אז במבחן, במסגרת מבחן ארוך הדבר שאנחנו עושים לשבורלט טרייל בלייזר, אני רוצה להראות לכם מאפיין מאוד מעניין שיש במכונית הזו, ויש גם לדעתי בכל המכוניות של שבורלט היום. מי מכיר את הסיטואציה שבה הוא נותן את המפתח של המכונית לילד שלו, והולך לישון בלילה, והוא לא ישן בלילה כי הוא לא יודע איך הילד נוסע, או שהוא משאיר את המפתחות של המכונית שלו לילד והוא נוסע לסוף שבוע, או כל סיטואציה אחרת שבה המתבגר שלכם לוקח את המכונית ואתם לא יודעים איך הוא נוסע. אז בשבורלט מצאו סוג של פתרון, זה נקרא טין דרייבר, וזה עובד בצורה הבאה. אני יכול להראות לכם איך זה עובד, איך מקודדים את המפתח. במקרה הזה זה המפתח היחיד שלנו, אבל כשאתם קונים את המכונית אתם מקבלים שתי מפתחות, אז מפתח אחד אתם יכולים לקודד לילד ומפתח לכם בלי כל ההגבלות. אז איך זה בעצם עובד? אז זה המפתח, אני מניח אותו כאן, זה אזור שבו מקודדים אותו, בזהות, בצורה כזו, הוא נמצא כאן, המכונית מרגישה אותו, אנחנו עוברים למערכת המולטימדיה שלנו, setting, vehicle, teen driver, enter. אני קודדתי כבר את המערכת מולטימדיה לקוד הזה של 1234. אתם יכולים לשים איזה מספר שאתם רוצים בשביל שהמתבגר שלכם לא יעלה עליכם. בואו נראה כאן, אני יכול לראות view, car, report. אתם יכולים לראות את הדיסטנס שהוא נסע, המרחק שהוא נסע, המהירות המקסימלית, אם הוא חרג מהמהירות המקסימלית שהגדרתם, ועוד כל מיני דברים. wide open throttle, זה אומר שהוא עם רגל לחוצה עד הסוף על הדוושה. forward collision alert, אם הוא התקרב למכונית והייתה בלימה חזקה והמכונית הבאבה. כל מיני דברים. אפשר גם להגביל לו את הווליום של הסאונד, זה אומר שאם אתם לא רוצים שהוא ישתמש במערכת סאונד בצורה מאוד גבוהה, אז אפשר גם לטפל בעניין הזה. אתם יכולים לראות auto volume limit, on, set, אני קובע שזה הכי גבוה שיכול לעלות. אין, הוא לא יכול לעלות יותר מזה, גם אם הוא ירצה, אי אפשר, האוזניים שלו חשובות. הולך אחורה, בקיצור, כל האלמנטים האלה פתוחים. הדבר הזה מתאפס רק אחרי שאתם הפסתם, אתם רואים clear all tin key and pin. אתם יכולים פה, רק אתם יכולים לאפס את זה. בעצם, גם אם המתבגר שלכם נוסע עם המכונית כמה ימים, עד שאתם לא הפסתם את ההגדרות, כל הדברים שנמצאים כאן בכרטיס התעדכנו. זה אומר שכל העבירות שהוא עשה, אתם תוכלו לראות כאן. עכשיו, בסיטואציה הזו, זה לא מתממשק לאיזושהי אפליקציה. אני מניח שזה מסיבות של סייבר. יש לזה משמעויות רציניות עם המולטימדיה שמחוברת גם למחשב הדרך, תהיה מחוברת לאינטרנט, יש סכנה. בשלב הזה אתם פיזית באים ורואים את הדברים כאן, ואתם רואים, הריסט נמצא פה. פה אני מאפס את הכל. אז הנה אני מאפס, הכל על אפס, כמו שאתם רואים. ועכשיו מה שנעשה, נלך לקטע כביש שהוא יחסית ריק, וננהג כמו מתבגר משולהב, אני אקרא לזה ככה, בלימות חזקות, קצת נפעיל את ה-ESP, קצת חלק מהתראות, ונראה איך הדבר הזה עובד. טוב, התחלנו בנסיעה, היא תהיה קצת אגרסיבית, הצלם שלנו פה יהיה לו קצת מאתגר, אבל בכוונה אני קצת יחליק את המכונית, קצת שה-ESP יעבוד. המכונית מחליקה פה בכיכר, הבקרה עבדה, ניתן ברקס חזק. גם כשאני לוחץ על הדוושה עד הסוף, זה גם סופר את העניין. אני אדביק את הרגל לדוושה ואני אעזוב. זה נהיגה די אגרסיבית, אבל היא גם לא מסוכנת, כי אני נוסע לאט מאוד, גם באזורים בלי כמעט בכלל מכוניות. עוד פעם עד הסוף את הרגל, זה כבר פעמיים. עוד פעם ברקס חזק, עברתי את המהירות, הגדרתי מהירות של 65 קמ"ש. בכל פעם שאני אעבור את ה-65 קמ"ש המערכת תסמן אחד. עוד פעם טרוטל עד הסוף, האוטו מחליק, ה-ESP עובד, ניתן קצת יותר ריגוי, האוטו מחליק, ניתן ברקס חזק. זה נהיגה אגרסיבית. עכשיו אין כאן מכוניות מולי, כלומר אם הייתה מכונית מולי גם ההתרעת התנגשות הייתה עובדת. אני לא רוצה לקחת את הסיכון הזה, אבל אני יכול להגיד לכם שזה עובד. נעשה עוד כמה פסים כאלה,
הנהיגה אגרסיבית, ברקסים חזקים עד הסוף, נעבור את המהירות המותרת עוד פעם, קופץ לי גם טין דרייבר ספיד וורנינג, גם אם אני, תראו, אני מקביע עכשיו את הווליום, אתם רואים את הקו? זהו, אין יותר, זה הקו האדום שמקביל אותי בווליום בדיוק. עוד איזושהי החלקה, תראו, הנסיעה היא מאוד מאוד אגרסיבית. הופ, שמעתם את ההתראה, הבאב לי פה גם אור אדום אגב, והאור האדום הזה אגב, ההתראה היא מגיעה יחסית מוקדם, ואני אוהב את זה כי זה נותן לי מספיק זמן להבין שיש התנגשות. כלומר, יש מערכות שמטריות קצת מאוחר, ואז אתה, עד שאתה מבין מה קורה, אתה כבר נמצא בתוך הפגוש של המכונית מלפניך. אוקיי, עוד קטע קטן, נלך לעוד איזה קטע בלי הרבה מכוניות, צריך להיות זהיר כאן. אל תיסעו ככה, זה באמת לא לעניין, אבל רק להדגמה זה נורא חשוב לי. ניסע פה עוד קטע, ניתן ברקס חזק, ניתן קצת נעילות. שמעתם את הבלמים, טרוטל עד הסוף, עוזב, אמור לספור לי את כל הדברים האלה. כלומר, אם הילד שלכם נוסע בפראות כזו, הוא לא יכול לספר סיפורים. עברתי את המהירות המותרת עוד הפעם, עוד פעם 65 קמ"ש, עוד פעם טרוטל עד הסוף. נסיעה אגרסיבית ומרושעת. עוד פעם ABS עבדו. בקרת החלקה, ניתן לה עוד טיפה. עוד פעם ברקס חזק. טרוטל עד הסוף. זה, עוד פעם עברתי את המהירות. ניתן לה בקרת החלקה עוד טיפה לעבוד. וזה, יפה. נראה לי שיש לנו מקבץ נהיגה אגרסיבית יפה מאוד. עוד רגע נעצור ונראה איך זה נראה כאן במחשב הדרך. אוקיי, אז זו הייתה דוגמה לאיך לא נוהגים כמו שצריך. בואו ניכנס לכרטיס ונראה איך זה נראה. סטינג, טין דרייבר, אני שם את הסיסמה שלי, מורכבת, 1, 2, 3, 4, View Report Card, והנה לכם. בואו נראה מלמעלה. אז נסעתי מרחק של 4 קילומטרים, המהירות המקסימלית שנסעתי, כמעט 80 קמ"ש, Over Speed Warning, ההגדרה ששמתי לעצמי של 65 קמ"ש, עברתי אותה 12 פעמים, יותר נכון, Wide Open Throttle, פול גז, אומר שהרגל עד הסוף, 9 פעמים, התראה על התנגשות חזיתית, פעם אחת, אוטומטית ברייק, מסתבר שהוא בלם לי אפילו פעם אחת לבד, ולא שמתי לב. מה עוד יש לנו? איזה מטעמים עוד יש לנו כאן? בקרת אחיזה, בקרת החלקה, 5 פעמים ה-ESP התערב לי, ולטלגייט אלארט, זה אומר שברגע שנתתי ברקס חזק, האורות מאחורה הבהבו. והתקנו את מי שמאחורי שאנחנו נמצאים בבלימת חירום, ואז הוא צריך לקחת את זה בחשבון. ככה זה עובד המערכת, עד שאני לא אלחץ על הריסט כאן, המערכת תמשיך לספור את כל העבירות שלי, וזה חברים, פחות או יותר איך שעובדת מערכת הטין דרייבר, נמצאת בכל דגמי שבולט אני חושב, וזהו, עשו בזהירות, הכי חשוב, ביי.